תימה. תעני לה. תענה אתה. תעני את. כך. היי, מה? מה, אתה אומר שאתה רוצה לדבר איתה, אה? לפעמים עדיף לעשות כל מה שאתה רוצה בלי לדפוק חשבון לאף אחד. כשאין ברירה, עדיף לפחות לעשות מה שבא לך בלי לדפוק חשבון לאף אחד. טוב, מה אנחנו צריכים לעשות? מצאנו מישהו שמדבר שוודית? נשים ג'וקי. אולי חוץ מלפרוץ מכוניות, הוא יודע גם לדבר שוודית. ג'וקי פורץ לרכבים? בשביל מה זה טוב עכשיו? הוא ניסה לעזור לנו. הוא ניסה יותר מדי לעזור בזמן האחרון.